אמרתי פה דברים שנשמעים קצת קשים בסרטון קודם, שדוגמניות צריכות לעשות מה שאומרים להם, וכאילו זה. אז כאילו זה נשמע גס, אבל מה שאני בעצם מתכוונת, שאם נכנס לסוכנות טובה, וזה באמת שלב מאוד חשוב, סוכנות שעושה דברים שווים, גדולים, רציניים, עובדת עם תקציבים גדולים, ואת בסך הכל סומכת על הסוכנות, אז צריך להבין שסוכנות כזאת לא אמורה לשלוח אותך לצילומים מפוקפקים וצלמים מאפנים, ותאמינו לי שאני עושה הפקות, גם הפקות מסחריות וגם הפקות יזומות לפעמים, כאילו כזה הפקות לי בשביל טיפ פורטפוליו, ותמיד כל הבוקרים נורמליים יושבים לך על הוריד ברמה של מה את מצלמת, איזה רפרנס ואיזה זה, ומי הצוות ומי הזה, כאילו הסוכנות נורמלית, כאילו כברירת מחדל לא תשלח אותך לאיזה פרויקט מאפן. מה שאני בעצם אומרת, אם כבר נכנס לך סוכנות טובה ובדקת את כל מה שצריך ואת סומכת אליהם ואת רואה שהם עושים דברים שווים, אז תסמכי להם. וגם תסמכי על צוות שבעצם את מתחילה לעבוד איתם. אם הלכת לאיזשהו צלם, כי ראיתי את הפורטפוליו שלו, והלכת לאיזושהי מאפרת וראיתי את האיפור שלו, ואת כאילו בסך את והבוקר שלך כאילו זורמים על זה, אז יאללה, תזרימי. כשאת נמצאת בסיטואציה, תסמכי על מי שמצלם אותך, גם אם זה נשמע לך מפגר. הייתה לי עכשיו הפקה, אני לא יודעת מה הסיפור בחרה, לא בחרה, דוגמנית מיולי, וכל פוזה שהייתי אומרת לה, היא אומרת, לא, אני לא אעשה את זה, זה מפגר. לא, אני לא אעשה את זה מפגר. כאילו, היא לא נתנה לי להוציא ממנה משהו שהיא לא מכירה. משהו שאני יכולה להוציא, כי יש לי ניסיון, כי יש לי את הכישרון, כי יש לי את הוויז'ן. ואני בלב שלי שרפתי אותה. אני אומרת שאני סופר חשובה והכל תלוי בי. סליחה, חושבת שאולי הבת שלי התעוררה. אבל אני לא אמליץ עליה יותר, ואם זה צלם יותר נחשב, ואם זה צלם יותר מקובל בתעשייה ממני, שעושה באמת דברים גדולים, אז הוא שורף אותה בשנייה על דבר כזה. בקיצור, תהיו חכמות. אני לא אומרת שצריך לעשות כל דבר, בטח אני לא מדברת על עירום או דברים שהם פרובוקטיביים וולגריים, אבל אם את באה לצלם שאת מתחברת לוויז'ן שלו, את רואה שעושה דברים אמנותיים ומוכשר, אז כאילו תזרימי, תעשי מה שאומרים לך באמת. לפעמים זה יכול, מה זה להפתיע באמת? לפעמים פוזות הכי מוזרות והכי שבורות והכי כאילו עקומות, מוציאים ממך הכי כאילו יפה שיש. אם לא תנסי